בחור אחד עם שתי בנות. זה היה ממש ממש נכון. ראינו, תוך כל הדבר הזה, שעל מנת להוביל שתי בנות כמו שצריך, אני צריך לעשות את זה עם אותם אלמנטים, עם אותה בחורה. זאת אומרת, אם אני אעשה אנבי, כן? שתי אנבי. הכל יעבוד כמו שצריך, אני יכול לעשות את זה שעתיים, מחר, והכל יעבוד. כל מיני דברים שעובדים בכיכול השעון, כמו פסיע, כמו לנטו, כמו אינצ'ופלה דובלה, כמו אינצ'ופלה קונפוארטה, איבא לך, הכל יעבוד לי, וכמובן הכל יעבוד לי גם נגד כיכול השעון, אם אני אצור קוקה קולה, כמו פסיע לך. כמו שצריך, ויהיה לי מאוד מאוד כיף. וגם דילה כן היה. בקטע הזה, היופי, מה אני עושה? שההובלות הופכות להיות כבר לא כל כך סימטריות. כמו לדוגמה, אם אני עושה עם בחורה אחת אין שוקולה, עם הבחורה השנייה, בועל את הבנות. אחת, שתיים, שלוש, חמש, שבע, אין שוקולה עם אחת, בועל את הבנות עם השנייה. זה מעניין, הובלה אחרי הובלה. אוקיי, לא ראינו קצת מוסר. למדנו שיש לנו את התרגיל הזה שאני שולח את הבנות אחת אחרי השנייה, יש לי את האחד, הכנה בשלוש, ולכתפיים, מפה. בייסיק אחד לבנות, מקפיא בחורה אחת, שולח אחת קדימה, הולך לשנייה קדימה. הבנות בינתיים מגיבות לאקצנט, מתי שהן הולכות קדימה, עושות איזה סטייל נחמד, אני נשאר במקום, אני נותן להם את המקום שלהם. ברגע שרציתי לסיים, פשוט הובלתי את הכתף, והובלתי את הכתף. ודילקנום, חמש, שבע. ובסוף למדנו את הקומבינציה המאוד נחמדה, עם האקסיבלם, עם הלוגובה, עם המתחת לגשר, עם הסיבוב לפה, עם האקסיבלם הכפולה, ועם זה שאני יכול לחזור על זה כמה שאני רק רוצה, ואם נורא נורא בא לכם, זה הרבה הרבה יותר נוח, כן, לעשות מפה טורניר. אז חברים יקרים, זה מה שהיה לנו בשיעור הזה. תודה רבה לכולם.